דבר ראשון לקחנו אננס קפוא ואנחנו טוחנים אותו. צריכים לקטוף אותו. סננים עם פד גזה. שיהיה תמצית אחידה בלי סיבים. עכשיו מהתמצית לוקחים כמות שווה ושמים בכל מבחנה כמות שווה. עכשיו הפעלנו את כל האמבטיות לטמפרטורה הרצויה. שמים 4 מבחנות בטמפרטורה של 5 מעלות. עוד 4 מבחנות שיגיעו לטמפרטורה של 20 מעלות. 40 מעלות. 60 ו-70 מעלות. עכשיו נכין תמצית ג'לטין. ועכשיו נשים כמות שווה בכל המבחנות אחרי שהם הגיעו לטמפרטורה שאנחנו רוצים. עכשיו מחכים לראות איך זה מגיב, ומודדים את התוצאות לפי פירוק מלא, כאילו לפי נוזלי, חצי נוזלי וקשה.